היי, עד שם, עם המבט, תסתכלי עליי, תני לי גם כן קצת, אני יודע שאת רואה אותי, אז את רואה ילד. תני לי הזדמנות, אני אראה לך מה זה גבר, היא כל היום עלייך רק יושב ומפנטז, אז תני לי להראות לך שיש לי מה לתת. את כותבת על הלוח, הלב שלי מרוח, קוראת את השמות, תעשי בי שמות, חיוך מבויש וכוס קפה, תאמיני לי שאני לא מרמה, אוכל לספק אותך במשך כל הלילה, אז אל תהי נבוכה, זה אני הלל. מה את אומרת גברת? מה את אומרת גברתי המורה? יש לך עיניים שאני אוהב ושפתיים שאני אוהב, כל השנה זכית לי בלב, אז תני לי לתת לך בחזרה קצת מתמטיקה.